בוקר טוב. היום אני רוצה לדבר איתכם על מכרה הזהב שלכם. מכרה הזהב שלכם זה רשימת התפוצה שלכם, זה קהל הלקוחות הקיים שלכם. אז מה קורה אם יש לכם רק טלפונים שלהם ואין לכם שמות או מיילים שלהם? איך משיגים את זה בחזרה? אז הדרך לעשות את זה היא לשלוח אליהם SMS שבו אתם מבטיחים להם איזושהי הטבה אם הם ייתנו לכם את הפרטים שאתם מחפשים. ככה זה win-win situation. גם הם מקבלים איזושהי הטבה מגניבה, ואתם מקבלים את כל הפרטים שלהם. וככה אתם יכולים להתחיל לשלוח אליהם מסרים יותר פרסונליים. כי היום, בעולם השיווק של היום, כשכולם מקבלים כל כך הרבה מיילים ו-SMS'ים, ברגע שהשיווק הופך להיות יותר פרסונלי, אנשים יותר פותחים את זה. במיוחד אם הם רואים שזה מכם. דבר נוסף הוא שאנחנו יודעים כבר שעולה פי 5 להביא לקוח חדש, מאשר למכור שוב ללקוח קיים. אז תשקיעו בקהל הלקוחות הקיים שלכם, שם פוטנציאל ההכנסה הוא הגבוה ביותר. שיהיה לכם המון בהצלחה ובוקר טוב. אני אדווה פוקס, מנכ"ל סניף צפון בקבוצת סקסס. ביי.